האדום, את האדום. את האדום אתם ראיתם כולם, נכון? לא, זה לא מספיק. זה נקרא, לא רגע, זה נקרא גבעת הקלניות. זה בראש הגבעה שני קברים של לילי ואריק שרון. אמרתי שסיימתי להיות מורה ביסודי בשער הנגב. אחרי מתח הקטיושות הראשון, בשמחתי יצאתי לפנסיה, כבר פנסיונר. ואז תמיד הייתה לי חולה. לא יודעת שאתה הולכת לעשות, אבל חשובים. מאוד מאוד חולה מבחינה ציונית, כן? במשך שלוש שנים. והפתיד היה הדבר הראשון. וכרגע אנחנו בהתחלה של השיפוט של הבאר. הדתי ויתר על השטח ועבר לעליית וילהלמה. בוילהלמה הנהגה היהודית החליטה ליצור מציאות חדשה, מציאות חברתית בנגב. והעיתוי לפעולה נפתח כתגובה לאירועי השבת השחורה ב-29 ביוני 46. מפה היה עובר לשם, למאגר התחתי, שמשאבים את המים, אם רואים את המשאבה שם. מה?